עבודה טובה, סמיר. תודה רבה לך. אסלם, תודה לך גם. את יכולה לבדוק אם זה נוח לך, גברת אשת פוטיפר. תקי. כן, זה יכול לעבוד. אני אחזק טיפה את ההברגות. אני רק צריכה שמנהל הבית שלי יאשר את המיטה לפני שאני משלמת לך. בטח, בטח. יוסף! יוסף! יש את פוט, מני. יוסף, אני אמרתי לך שאני לא אוהבת שאתה קורא לי בשם... סטופ, סטופ, סטופ! מה זה הדיזסטר עיצוב עולב, עולב, עולב הזה? יוסף. לא, זה אין לתאר. זה נראה כמו תאונת דרכים בין טיגריס לפוף, ממש דיזיין של הזין. יוסף! הוא מאחוריי? לא, אתה עומד עליו. איך, סמיך! הרסת לי את הסנדל! אתה יודע כמה יקרים הסדלים האלה? זה מאור של תינוק יבוסי! אוי, זה מזכיר לי חלום שחלמתי. ובחלומי, אני שד ורון, יפהפה ומתוח. אלוהי, אלוהי, אלוהי. ומסביבי 10 תינוקות יבוסים מגעילים, דוחים, עם חנון באף, שמנסים לנוק ממני ככה. סליחה. אתה עוד פה? כן, כן, כן. סמיך, אני יכול לתת לך עצה בונה שתעזור לך להתקדם בחיים? בטח. אתה מפותר! אני כל הזמן מוקף באידיוטים ואמצ'ורס, ואנשים שפשוט, פשוט לא יודעים לעשות את העבודה שלהם. לא, זה אין לתאר. תראי גם את הבד, רואים שזה חומר זול. אתה נראה לי כאוס, יוסף. חבל לך על הזמן, אני יכול להנביט קטניות מרוב זעם. יש אולי איזה משהו שאני יכולה לעשות כדי להרגיע אותך? אולי איזה מסע? אולי להוריד איזה... היי. מה נש? אתה אוהב את מה שאתה רואה? יואו, תקשיבי, יש את פוט, אני חושב שזה רעיון מה זה לא טוב מה שקורה פה. מה, זה קשור למר פוטיפר? אפשר להגיד, כן. עזוב אותו, אל תחשוב עליו, לא... תסתכל עליי. אוקיי. מה? מה, זה משהו שעשיתי? זה משהו שאפשר לשנות? האמת? הייתי משנה בך משהו, מה זה קטנטן? היי. מה נש? אני מקווה שמר פוטיפר לא יכעס עליי שלקחתי לו את הכובע. אתה אוהב את איך שאני נראית? ברור, מאמי. איזה שאלות אלה? את הדבר הכי סקסי בעולם. באמת? הייתי משנה בך עוד משהו ממש ממש קטנטן. היי. מה נש? מה לא בסדר עכשיו? תגידי, יש מצב שאני מבקש ממך עוד משהו ממש קטן? נו. יש סיכוי שתדברי בקול טיפה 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 יותר נמוך? אוקיי. אני חמה יותר מהכביש לאלכסנדרי. אפילו יותר נמוך. חזרתי. כן, ככה בדיוק, זה הכל. היי, מרפות, מה נש? מה קורה פה? הוא ניסה לאנוס אותי! מה? שמישהו יציא אותי פה כבר! נראה לי אני צריך לחזק קצת את ההברגה.